אני הרב ישראל יפת, רב קהילת אוהל ישראל בתל אביב, וראש מחלקת הקשרות ברבנות בני ברק. עליי לציין שאני מכיר ומוקיר את ועד הצדקה של מיאמי, שמזה שנים אני מלווה אותם בפעולויות שלהם הברוכות והיוזמות החשובות שהם עושים. וכרגע כל המשימה שלהם זה אך ורק לעזור לחיילי צבא ההגנה לישראל. וכל העוזרים והמסייעים לעסק זה, הרי הם מבורכים משמיים, ויתנו ויבורכו מפי עליון פי מיליון, אמן ואמן.